שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו ערוץ טוב ביוטיוב. תלחצו על כפתור, תהיו מנויים, חברים שלנו, ואנחנו נהיה חברים שלכם. זהו. אורח מיוחד לנו היום, יוסף חדד, ערבי ישראלי, ציוני כפי שהוא מגדיר את עצמו, והוא גם פעיל הסברה ישראלי כרגע, ברגע זה, אנחנו מדברים איתו בארצות הברית, הוא באמצע מסע הסברה, ולכן הראיון יתקיים בצורה קצת משונה. אתם תראו את תמונתו על המסך, אבל הראיון נעשה דרך מיקרופון שאני מדבר איתו בארצות הברית. שלום לך, יוסף חדד. שלום, שלום. רק אני אתקן, אני מגדיר את עצמי ערבי ישראלי, גאה להיות ערבי וגאה להיות ישראלי. כשמן המור והבושם בעצמותיי, נהדר. ואני רוצה להתחיל עם האדון אבו מאזן, ראינה. אבו מאזן יוצא בהצהרה, דומני אתמול, אבל ראיתי את זה בעיתונות היום, יוצא בהכרזה כזו. הוא מודיע שהוא התחיל בעבר, הוא נהיה היסטוריון של ההתנגדות המזוינת, כלומר פעולות הטרור, שהוא התחיל אותם בעבר, את ההתנגדות המזוינת, אחר כך הוא חדל מזה ברוב שנותיו, הוא היה נגד הטרור, דומני אגב שזה נכון, אני לא יודע בדיוק, אינני מומחה בעניין, אבל על הדרך, עכשיו בערוב ימיו, הוא מודיע שיכול להיות שהוא יחזור לזה. מה אתה אומר על הדיבור הזה? איך אתה יכול להסביר את זה? אני לא מבין מאיפה הבאנו את העניין הזה שהיה בטרור ועכשיו לא תומך בטרור. הוא מעולם לא הפסיק לתמוך בטרור. אני צריך להזכיר לכולם, כנראה, כן? שעד היום אבו מאזן משלם למשפחות של טרוריסטים, בין אם הם נהרגים בפיגוע או בין אם הם נתפסים ונכלאים בכלא בישראל, משלם להם עשרות אלפי שקלים בחודש. יתרה מכך, כן, יש מחירון, ריבונו של עולם, יש מחירון של הרשות הפלסטינית לפיגועים. כלומר, אם ערבי ישראלי לצורך העניין מבצע פיגוע, אז יש גם תוספת של 500 שקלים למחירון הזה. אם נרצחים בין 10 ל-20 יהודים ישראלים, גם ערבים, כן, כי בפיגועים נרצחים גם יהודים וגם ערבים, אז יש תוספת גם על זה. רגע, יוסף, אני עמום, אני לא ידעתי את זה. אז אני מניח שיש עוד כמה שלא ידעו את זה. אתה רוצה להגיד לי שיש שתי דרגות של מחיר? כלומר, אם נהרגים יותר... רגע, כמה? לא, אני אסביר. כלומר, רגע, יוסף, שנייה, נקודה אחת אני רוצה מאוד לחדד. אם נהרגים יותר אנשים, ישראלים וכך הלאה, לא משנה כרגע מה ומי, השכר, הגמלה עולה בהתאם? אני אסביר את עצמי. הרי ככל שנהרגים יותר אנשים, כך בעצם אותו מחבל יושב יותר בכלא. אז לצורך העניין, אם עכשיו יש מפגע, יש מחבל שהולך ודוקר ישראלי, אז כנראה שיושב במעצר בכלא בין 1 ל5 שנים, אז על זה הוא יקבל X תשלום. אבל אם המחבל יבצע פיגוע כזה, שיהיה בו 5 ישראלים שנהרגו, 10 ישראלים, אז כמובן שהשהות שלו בכלא תהיה הרבה יותר ארוכה. והמחירון הולך לפי, אם אתה עכשיו בין 1 ל5 שנים בכלא, זה מה שאתה מקבל. אם אתה בין 10 שנים ול-20 שנה, אז מקבל 6,000 שקל כמדומני. אני יכול לשתף את המחירון הזה איתכם, כבר פרסמתי עליו ברשתות החברתיות אצלי. אם אתה מקבל 20 ופלוס ואפילו מאסר עולם, אז זה כבר מגיע ל10,000 ואפילו 15,000 שקלים. אז כן, בהחלט, אומנם המחירון עצמו מציין את השנים, אבל השנים אוטומטית משויכים לכמות ההרג והאפקט שיש בפיגוע. מה, זה נורא בעיניי. נורא. זה הרבה יותר נורא. תמשיך. לא, זה מפתיע אותי בכלל שאומרים שאבו מאזן הזניח את דרך הטרור. הרשות הפלסטינית מעולם לא הזניחה את דרך הטרור, ולהפך, כל עוד הם לא הזניחו את דרך הטרור, זאת הסיבה למה, וכמובן לא הכירו במדינת ישראל, זאת הסיבה למה באמת אין שום התקדמות באף משא ומתן. כל הזמן מדברים על ישראל, זה אף פעם לא היה ישראל. ישראל פעם אחר פעם רצתה וניסתה לקדם את השלום. אלו האנשים ברשות הפלסטינית שלא העיזו לאיים. כי כמה שכבר איימו וכמה שעשו, ראינו את התוצאות. אז כדאי להם מאוד להירגע. אתה יכול להסביר לי את דבריו של אבו מאזן? כלומר, אני מנסה לחשוב, אני לא יכול לחשוב כמוהו, לא הייתי אף פעם טרוריסט, אז אני לא יכול לחשוב, ואף פעם לא הכחשתי את השואה, גם לא כתבתי דוקטורט על הכחשת שואה, בקיצור. אבל אתה יכול להסביר לי את הראש שלו, שאני אנסה להבין מה פתאום אדם זקן בערוב ימיו, עומד לפנות את הבימה ואולי את העולם, וכל הזמן אומר, אני התחלתי
אני התנגדתי, אני יכול לחזור לזה. מה הוא רצה בזה? אתה יודע מה האירוניה פה? שהוא עוד נחשב לאחד מהקולות המתונים ברשות הפלסטינית. נכון. אז רק תחשוב מה זה אומר על הקולות הקיצוניים שיש ברשות הפלסטינית. תראה, יש פה הבנה מבחינתי, כן? מאוד פשוטה. לצערי, הרשות הפלסטינית לא באמת מעוניינת לסיים את הסכסוך עם ישראל, משום שהם לא מוכנים להכיר במדינת ישראל. הרי כל הזמן הם אומרים, אנחנו לא רוצים שתי מדינות לשני עמים, אנחנו רוצים מדינה אחת. אנחנו לא רוצים 67, אנחנו רוצים 48. וזו הבעיה. עכשיו, בזמן שחלק גדול, ואני כן, יכול להיות שאני אפתיע אתכם, חלק גדול מהעם, מה שנקרא העם הפשוט, כמוני, כמוך, כמובן בצד הפלסטיני, באמת נמאס להם, באמת נמאס להם. הבעיה שהפלגים המאוד קיצוניים שם לא מעוניינים בסיום הסכסוך. הרי תאר לעצמך, היה לך שחמאס לתוך העניין, רוצים לסיים את הסכסוך, הרי הם מקבלים כל שנה $100 מיליון מקטר ומארגוני זכויות אדם וכן הלאה, שתומכים גם הם בטרור. אבל את הכסף הזה הכי קל לקחת לכיס. אם תקום מדינה שיהיה בה סדר, הכספים האלה לא ילכו לחמאס, ופתאום לא ילכו לכיסים של המנהיגים של החמאס ושל הרשות הפלסטינית, ופתאום יצטרכו לתת גם דין וחשבון למה שנקרא מדינות העולם, כי עכשיו אין שום חובה על הפלסטינים. אגב, בעיניי, אני אומר לך את זה בשיא הרצינות, הלוואי שתקום מדינה פלסטינית. אתה יודע למה? למה? כי בשנייה הראשונה שתהיה פה התקפה על ישראל, ישראל יכולה לתקוף בחזרה, ובצורה הכי קשה שיש, כי זו תגובה שהיא בין שתי מדינות, וישראל מגינה על עצמה, מבלי אפילו שכל צד משפטי כלשהו בינלאומי יכול להתערב או להגיד משהו על זה. אוקיי, מה שאתה אומר, יוסף, מה שאתה אומר, אתה אומר, בואו נקים מדינה פלסטינית, ואת המדינה הזו רק תזוז קימה, טיל או מפגע או מחבל או מה שזה לא יהיה, יורדים עליהם כי זו מדינה, וזה הכי לגיטימי. בוא נחשוב על זה שנייה בהיגיון. הרי יש למדינה, ברגע שהיא מוגדרת כמדינה, יש עליה חובות בינלאומיות משפטיות, כן? משהו שכרגע לא חל על הרשות הפלסטינית. יוסף. ולכן כל הטרור הזה, הם לא באמת נענשים על זה בבתי המשפט בעולם. אגב, זו גם אחת הסיבות כיום שתוקפים את ישראל. הרי מה הרשות הפלסטינית עושה? הרשות הפלסטינית כל הזמן מנסה לקחת את ישראל לבית המשפט בהאג, ולשפוט את ישראל שם. עכשיו, יוסף חדד, אנחנו מתקרבים לסיום השיחה, אז ברשותך תרשה לי לעצור פה, ואני רוצה עוד שאלה אחת, ושתי שאלות קצרות בבקשה. אחד, מה אתה עושה בדיוק במסע ההסברה שלך שם בארצות הברית? מה ולפני מי? האמת שאני מדבר בפני קהילות שונות, נוצרים, מוסלמים, כמובן קהילות יהודיות, בפני מרצים, בפני סטודנטים, וכל פעם שאני מגיע להרצאות יש תמיד הקבוצות מחולקות לשלושה. יש את הקבוצה הפרו-ישראלית שכל המטרה שלי להגיע לשם ולחזק אותם ולתת להם עוד יותר מידע וכלים כדי לעמוד מול אותם אנטי-ישראלים. כמובן יש את הקבוצה השנייה של הקבוצה האנטי-ישראלית. המטרה שלי כמה שיותר לגרום להם להתערער, לשאול שאלות, והקבוצה הכי חשובה זה הקבוצה השלישית, זה הקבוצה שמה שנקרא על הגדר, שעוד לא החליטו מה הדעה שלהם ולאן הם נוטים. שם אני רוצה להתרכז כדי שיבואו ויהיו חלק היא בעצם הקבוצה הפרו-ישראלית. טוב, שאלה אחרונה, קצרה. תגיד לי, מאשימים אותך בחברה הערבית הישראלית, בגידה, בוגד, עברת לקו השני, לקבוצה השנייה, מעבר לקווי, לא יודע מה. מאשימים אותך? יש קבוצות קיצוניות גם בתוך החברה הערבית הישראלית, והסיבה היחידה שהם עושים את זה, כי אני בעצם הדבר הכי גרוע בשבילם לאג'נדה השקרית שלהם. הרי בסוף אני מוכיח, ואגב, כנ"ל יש גם קבוצות קיצוניות בחברה היהודית, כן? שגם אותו דבר תוקפים אותי. למה? כי אנחנו והעמותה שלי מוכיחים פעם אחר פעם שלא כל הערבים מחבלים ולא כל היהודים גזעניים. נהפוך הוא. הרוב במדינת ישראל רוצים לחיות בחיים משותפים, שותפות, שרקי בערבית, כן? וזה, אני אלחם על זה בכל הכוח, כדי שבאמת החברה הישראלית תהיה מאוחדת ונחיה בחברה משותפת, כי חברה ישראלית חזקה, מדינת ישראל חזקה. אני אלחם את זה עד הסוף.
חותם על דבריך האחרונים וגם על עוד כמה מדבריך האחרים. יוסף חדד, תודה רבה לך שהשיחה הזו המתקיימת בצורה המשונה קצת, אתה בארצות הברית, דרך המיקרופון, ואינשאללה אתה חוזר ארצה, ואינשאללה יהיה לנו שלום, ואינשאללה אתה חוזר לאולפן הזה לשיחות נוספות. חביבי, אינשאללה, אינשאללה. יוסף חדד, תודה רבה ותודה רבה לכם. הצופים בבית, תודה רבה. אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וללחוץ על כפתור ותהיו מנויים אצלנו וחברים שלנו ואנחנו נהיה חברים שלכם. תודה רבה, שלום ולהתראות.